שלום לכם אנשים ואנושות יקרים וברוכים השבים לסרטון השלישי באסמבליוס. בסרטון זה אנחנו נעסוק ברגיסטרים ובשימוש שלהם. אז יאללה בואו נתחיל. קודם כל, כשאנחנו מדברים על רגיסטרים אנחנו צריכים להבין מה זה רגיסטרים. רגיסטרים הם סוג מאוד מיוחד של זיכרון. הם אינם חלק מהזיכרון המרכזי, מהדאטה סגמנט שלנו, אלא הם נמצאים ממש בתוך המעבד. זה מסביר גם למה הם מגיבים בצורה ממש מהירה, כי המעבד לא צריך לפנות כל הזמן לזיכרון, לדאטה סגמנט, לקבל מידע, לקבל נתונים ולהגיב. הוא פשוט פועל. ישנם כמות מצומצמת של רגיסטרים ולחלקם תפקידים מיוחדים שמגבילים את השימוש בהם. קיימים 8 רגיסטרים כלליים. 8 הרגיסטרים הכלליים הם AX, BX, CX, DX, SI, DI, BP ו-SP. אנחנו נסביר על כל אחד מהם מההתחלה עד הסוף. נתחיל ב-AX. AX משמש לרוב פעולות אריתמטיות והלוגיות, זאת אומרת כל פעולות החשבון, כפל, חילוק ועוד פחות, כל הפעולות האלה אנחנו נשתמש לרוב ב-AX כדי לבצע את הפעולות האלה. הפעולות האלה יכולות להתבצע גם ברגיסטרים אחרים, אני יכול לבצע אותם גם ב-BX, גם ב-BL, גם ב-CX, אבל השימוש ב-AX יהיה תמיד הרבה יותר נוח והרבה יותר יעיל. BX הוא אחד משלושת הרגיסטרים עם גישה מיוחדת לזיכרון. יש 3 רגיסטרים כאלה שהם BX, SI ו-DI. BX ישמש אותנו לרוב לשמירת כתובות בזיכרון. CX הוא רגיסטר שסופר דברים. בדרך כלל נשתמש בו בלולאות כדי לדעת כמה פעמים אנחנו רוצים לחזור על לולאות. למשל, כמו שיש for בג'אווה או בג'אווה-סקריפט, יש גם לולאות באסמבלי, ואנחנו נצטרך לדעת כמה פעמים לחזור. כדי לבצע את הלולאות האלה אנחנו תמיד נכניס לרגיסטר CX כמה פעמים אני רוצה שהלולאה תחזור על עצמה. אנחנו נשתמש ברגיסטר CX גם לספירת תווים בקובץ או ספירת תווים מחרוזת. DX משמש לשתי פעולות מיוחדות. ישנן פעולות אריתמטיות שדורשות מיקום נוסף לייצוג תוצאה. זאת אומרת ש-X לא מספיק כדי להכיל את התוצאה עצמה, שבו אנחנו בדרך כלל משתמשים לפעולות אריתמטיות ולוגיות. DX יספק את המיקום הנוסף הזה ש-AX צריך. שנית, כשנפנה להתקני I/O, זאת אומרת input ו-output, כשאני ארצה לכתוב לתוך קובץ מהתוכנית שלי או לקרוא מתוך קובץ, DX הוא זה שישמור את הכתובת אליה אני צריך לפנות. כמו שאמרתי מקודם, SI ו-DI הם 2 מתוך 3 הרגיסטרים שיש להם גישה מיוחדת לזיכרון, לדאטה סגמנט. זאת אומרת שאם אני רוצה לבצע פעולה שאיכשהו קשורה לזיכרון דרך הרגיסטרים, אני אשתמש או ב-BX, או ב-DI או ב-SI. אנחנו נשתמש בהם לרוב כמצביעים כדי לפנות לזיכרון, והם גם שימושיים מאוד למחרוזות. אני יכול לבצע את הפעולה גם ב-BX, זאת אומרת, אני יכול להשתמש בו גם כמצביע. מה זאת אומרת מצביע? אם הכנתי נגיד מערך שלם של נגיד משתנים בגודל בית, ואני רוצה לפנות למקום 100 במערך, אני פשוט אכתוב את השם של המערך, ואכתוב פלוס BX. עכשיו נשים ב-BX קודם כל את האינדקס שאני רוצה לפנות אליו. אנחנו נראה בהמשך בסרטונים איך מבצעים את הדבר הזה. BP הוא משמש לגישה לזיכרון במחסנית שלנו. יש סגמנט שנקרא מחסנית, שהסברתי עליו בסרטון הראשון, והמחסנית בעיקרון היא משמשת כדי לשמור נתונים שאני לא רוצה שיעלמו לי. כאשר נפרט על המחסנית בשיעורים הבאים, אנחנו נפרט גם יותר על הרגיסטר BP. SP מצביע על כתובת ההתחלה של המחסנית. בגלל הדבר הזה, באופן נורמלי לעולם לא להשתמש ברגיסטר הזה בחיים כדי לבצע פעולות אריתמטיות, מכיוון שהערך השמור בו משפיע מאוד על התפקוד של התוכנית שלי. ברגע שאני ארצה להשתמש במחסנית, אני אצטרך את הערך המקורי שהיה ב-SP, לכן אנחנו לא ניגע ב-SP בחיים, כאשר אנחנו מבצעים פעולות אריתמטיות, לוגיות, כל פעולות החשבון, SP מחוץ לתחום שלנו. כל אחד מהרגיסטרים שציינתי לפני כן הוא בגודל מילה, זאת אומרת בגודל 16 ביטים. אך לעיתים צריך לעסוק רק ב8 ביטים מתוך ה-16 האלה. הדבר הזה ניתן בארבעת הרגיסטרים הראשונים, על מנת לאפשר גמישות ונוחות בטיפול במשתנים בגודל בית. 4 מהרגיסטרים הראשונים שלנו מחולקים כל אחד מהם לשניים. זאת אומרת שארבעת הרגיסטרים הראשונים יכולים להתחלק ל-8-8. הם 16 יכולים להתחלק ל-8-8. כל אחד מהם מחולק לחלק גבוה וחלק נמוך. הביטים בצד השמאלי יותר של הרגיסטר יהיו מכונים high, והביטים בצד הימיני יותר יהיו מכונים low.
על מנת להמחיש את השימוש בחצאי רגיסטרים נשתמש בפקודה הראשונה שנכיר באסמבלי, פקודת מוב. הפקודה הזו מקבלת שני פרמטרים שמופרדים בפסיק. הפרמטר הראשון הוא המקבל והשני הוא הערך שמועתק אליו. בהמשך גם נפרט על האופציות שניתן לבצע בפעולה הזאת ואיזה אופציות לא ניתן בחיים לבצע בפעולה הזאת. בואו ניקח לדוגמה את הרגיסטר X ונכניס אליו ערך מסוים באמצעות פקודת מוב. אני אכתוב מוב AX, שזה אחד הרגיסטרים שלנו, אני אכניס אליו 00 FFH. בעצם מה שאמרתי עכשיו למחשב זה, קח את הרגיסטר X, תכניס אליו את הערך הבא. בואו נראה בפועל מה יקרה כשאני אריץ בדוסבוקס את התוכנית הזאת. לאחר שהרצתי את התוכנית ניתן לראות את הקוד שבעצם כתבתי. כתבתי move x את הערך הזה וניתן לראות את זה ממש בדוסבוקס. כדי להריץ את התוכנית ולעקוב אחרי שורה אנחנו ניכנס ל-view, ל-CPU שלנו. נלחץ F5 כדי לעשות זום, לא חובה, למי שיותר נוח בלי זה אפשרי. על מנת להתחיל את התוכנית שלנו אנחנו נלחץ או על F7 או על F8. כאשר נלמד את פרוצדורות שלכאורה זה פונקציות, אנחנו נבין את ההבדל ביניהם. התחלנו את התוכנית שלנו על ידי ביצוע שני השורות הראשונות. כדי שיראה יותר טוב בעיניים הדאטה סגמנט שלנו, אני בכל אופן נלחץ Ctrl G, לכתוב דאטה סגמנט נקודתיים 0, מכיוון שלא הגדרתי אף משתנה, כל הדאטה סגמנט שלי יתאפס. ועכשיו אנחנו נלחץ על F7, נריץ את השורה הזאת ונראה מה יקרה. תראו מה קרה. הערך הקודם שהיה בתוך AX נעלם, במקומו הופיע לי הערך שבדיוק הכנסתי ל-AX, שאמרתי למחשב תיקח את הערך הזה ותשים ב-AX. ניתן לראות שלא כמו הדאטה סגמנט, הזיכרון שנמצא ברגיסטרים שלנו לא מחליפים בין הבייטים הגדולים לקטנים. זאת אומרת, אם הכנסתי לרגיסטר AX 00FF, למרות שהבייט FF יותר גדול מהבייט 00, הרגיסטר AX לא החליף ביניהם. בניגוד לדאטה סגמנט שאם הייתי מכניס אליו ערך כזה הוא היה מחליף ביניהם. בואו נראה האם ניתן לעשות אותה פעולה ולהגיע לאותה תוצאה באמצעות שימוש רק בחצאי רגיסטרים של AX ולא ברגיסטר השלם. אנחנו נלך עוד פעם לנוטפד שלנו ונראה את השורה שכתבנו. מה השורה הזאת בעצם אומרת? אני אומר ל-AX, תשמע מחשב, אני רוצה שתיקח את הרגיסטר AX ותכניס אליו 00FF. מה שבעצם אמרתי לו, מבחינת חצאי הרגיסטר, אמרתי לו תכניס לחלק הגבוה של הרגיסטר 00 ולחלק הנמוך FF. אם בעצם אני אגיד לו את זה בשתי שורות ולא בשורה אחת, האם באמת יקרה אותו דבר או לא? בואו ננסה. אני אכתוב move A high לחלק הגבוה 00 הקסדצימלי. אני אכתוב עוד פעם move A low לחלק הנמוך 0 FF הקסדצימלי. ניתן לראות שאי אפשר לכתוב רק אותיות. אנחנו חייבים לכתוב 0 כדי שהמחשב יבין, כדי שהנוטפד גם יבין שאנחנו מדברים על מספר. בכל אופן, ה-0 לא כל כך משנה לנו את המספר. 0 FF ו-FF זה אותו מספר בדיוק בהקסדצימלי. בואו נריץ את התוכנית הזאת ונראה אם אותו דבר יקרה. מה שאמור לקרות לנו זה שהרגיסטר AX, הערך שיהיה ברגיסטר AX יהיה FF 00 FF. הרצתי את התוכנית מחדש ותראו, השורות ששיניתי מופיעות לנו פה בקוד. אנחנו ניכנס עוד פעם ל-CPU, נעשה את אותם פעולות שעשיתי מקודם, ונתחיל להריץ את הקוד שלנו. דבר ראשון אני אומר למחשב, אני רוצה שתיקח את החלק הגבוה של הרגיסטר AX, זאת אומרת החלק השמאלי, את הבייט השמאלי, ותכניס אליו 0. בואו נראה מה הוא יעשה. אנחנו רואים שעכשיו יש לנו בחלק הגבוה, בחלק השמאלי, 0.8. בואו נראה מה ישתנה. נלחץ על F7. ותראו מה קרה. באמת, במקום 0.8 שהיה לנו מקודם, יש לנו עכשיו 0.0. אבל תראו שבלואו לא השתנה שום דבר, מכיוון שבכלל לא פניתי אליו. עכשיו אני אומר למחשב, אוקיי, נחמד, הכנסת לחלק הגבוה 0.0, עכשיו אני רוצה שתכניס לחלק הנמוך, ללואו,
את הערך FF. בואו נראה מה יקרה. מה שבעצם קרה זה שהערך שמקודם היה ב-low השתנה ל-FF. ניתן להבין שבאמצעות חצאי הרגיסטרים ניתן לפנות בעצם לחלק מהרגיסטר ולעשות בו שימוש ב-AX, BX, CX ו-DX. אם כך, מה למדנו היום? היום למדנו על הרגיסטרים ועל הייחודיות שלהם מבחינת המעבד, שהוא יכול לפנות אליהם בצורה ישירה ולא לחכות באמת לתשובה מהזיכרון הכללי. למדנו שהרגיסטרים בגודל 16 ביטים ושיש 4 מהם שאפשר לחלק. למדנו על כל תפקיד של הרגיסטרים הכלליים. ולמדנו שהרגיסטרים בתור יחידות זיכרון לא מתנהגות כמו הזיכרון הכללי, ובעצם מכניסות את הערך בדיוק שאני הכנסתי אליהם כמו שהוא ולא מחליפות, לא משנה מה גדול או מה קטן. להתראות בשיעור הבא.